חיים שלי, בוא. אתה עושה רעש, כבר חלש לידי. בוא לייצב את הנשמה שלי, בוא. אני אפול מהכיסא, הכיסא שם. לא רואה את הכיסא. אני אשפוט את הכיסא. כפר עלינו אמין, גדול לבדעה. היה לעשות ליפו באוזן, ואני ליקי. תרגיש הכי מרגיש, איפה? קרע אותך. קרע אותך. תגיד לי, הדיסק הזה, החיצוני. איזה דיסק? יש פס כחוק קטן רק. איזה דיסק? של מה? כן, כן. הרדיסק. אה, לא פה. אני לא יודע, אמיתי. פה, פה. הוא כותב לי שזה מתוך 1.8 משהו. יש לך עוזרת? יש, כמה זה קטן נוער. נכון, קטן, קטן. זה אמרתי לך, שם שכה לא מלא סרטיבי של שירים. איזה אדם. בטח, בבית ענק. יש שם שני קמאה של קיבוץ. אלה, הם קונים שזה מה. תראי, גם אין עוזרות, אין, עכשיו עם הקורונה, אין לך עוזרות. רשומים, אני לא יודע מה זה, זה כנראה של התוכנה של המחלה של הזה, כן. זה לא צמצם בסוף. עכשיו, אם אני מוסיף שם... יכול להוסיף מה שאתה עושה. לא, לא, שאתה עוזר, זה חלולות באטרפים. אתה אומר, בעיה. זה לא בעיה, זה לא שבעיה. אבל החלונות זה אטרפים. ברשומים האלה. עכשיו, אם בגלל שאתה גם לא יכול... דירקטור, בוודאי. ואז אני יכול לשתול עוד דברים אחרים מהמים. בהחלט. כן, אני יכול לעשות גיבול גם כן. נכון. לדברים החשובים. ואם אני הולך לאיזשהו מקום, אני יכול לקחת את זה איתי. אמרת לרני שדחו את זה של ההגנה? טוב, מחשב. מה לעשות, אנשים לא רעים. נתונים, נתונים. כבר רעים, כבר רעים, כן. שם בבית. זה טוב. אם לא תראה, אבל תראי. שיש לך מנה, שנעשה כמה נתונים. יש לה חוזרת, לא צריכה לתת. אומרים לי משהו. אומרים לי. לא צריכה לתת שיש לה חוזרת, היא עושה את ברור. אני באה אליי יום לפני שקעת. גם אנחנו עושים... צריכה לתת לפי כל האור. זה יעזור לסרו. זה לא עובד ככה. אתה משנה פה בקשרים שלא אמרו לעבוד בו זמנית. יש לך פוש וקול. יש לך גם פוש וגם פול? כן. תשמעי, זה לא חורית, תקופה. אם אין לי עוזרת, אני לא עושה, אני גם חייבת. איזה מין שירות יש פה במסעדה הזאת? איזה מין שירות, רבי? לא תקבלי דין, לא לפיצות. אני יודע שאימא שלך נזכרה עכשיו, מאוחר מדי. לא נזכרתי מאוחר מדי. אתם לא בסדר. יותר מאוחר אפילו. אנחנו? למה פיצות? הם לא אוכלים... אני אוכל, זה... טוב, אנחנו הולכים לבדוק מה המצב במטבח. מה שלום הטבחית הראשית? אין כלום, וואו, שימו לב, רק בננות. מה, אנחנו קופים? כן. באוזני המן. אוזני המן? איפה אוזני? אה, אוזני המן. מה זה, פורים? אצלנו עד שנגמר חג בחג השני כבר מוצאים את הדברים, כאילו חנוכה חודשיים לפני כבר סופגניות. אז גם פורים, חודשיים לפני. הנה תפוחי אדמה וביצים. צביקה, הכינו לך תפוחי אדמה וביצים קשות. נתחיל עכשיו, מה זה? מיקי! זה לא חג... ולמעלה... עונש. דום! מה? זה חצילי. זה חצילי. זה חמם את זה אבל. לא צריך לחמם. לא. חצילי, נכון? כן. חצילי, אבל למעלה יש עוד כישורים. לא, אנשים מצוינים, כן. רני, זה בסדר? צריך לבוא את הכישור עליה. למעלה, נו באמת. רני, זה בסדר שנצלם? נו באמת. בסדר שנצלם? אחרי זה יראו כל הטעויות שלכם. חביבי, שמיים. אנחנו לוקחים תמלוגים אחר כך על כל שידור. אלוהי, הנזירים. באמת, לכל הנזירים יש להם פה עיגול.
גם הצעירים עושים חור כזה ככה, פה יש לי שיער מדרכי, יש להם ככה עיגול כמו כיפה. אה, מדרכי? כנראה, כי יש להם שיער, רק פה יש להם עיגול. אולי זה כובע. לא, זה לא כובע, זה הבשר, אתה רואה את הבשר, לא כובע. זה לא כובע, זה חתולה. חתולה. איפה ניקי? אתה יודע מה, אני כבר יכול לשים בוויניו ולתת חלים, אתה יכול משם להיכנס לאתר 40 כאלה, נכון? זה כל המשועים שיצא לנו? כן. ישים את זה, במקום נעשה את זה. אז מה זה מספיק? חצילים יש לו. יש לו בוויניו, זה יכול להיות שם. מה עשית? איך אנחנו... לא, לא, פיגענו... הפעם עשינו כיוון. לא התעסקנו עם הרפואה, אבל ספגנו את זה טוב, איך סבתא שלי אומרת? התחלתי וסיימתי עם אותה כמות שמן. לא לקחתי! שים את זה בבקשה על השולחן. אמא בבקשה של עוד לא. אמא שלך קשקשנית. נודניק. אתה יודע מה זה נודניק? זה מה שאמא שלך. שים את זה על השולחן. כן, שירצה. לא הולכים לחמם את זה. לא, לא צריך. מה רוצה אני? ניקי, מה זה ניקי? אורייט. טוב, אז מה היה לנו? ככה. מה, קשקשי? אתם רוצים לסוע לדיבור? הנה, כבר נסע אותי. נראה, אני מספיק. לא, זה שקשור לי את המקום. נו, עכשיו שישה כאן. כאן תרצו. עכשיו תשמע שוי את הבעיה ביוטיוב בודק זכויות יוצרים. ויש דברים שלא נתן חלסים, אז אני שם אותם בוויניו, כי וויניו אני לא בעיה של זכויות יוצרים. אני, אם אני אשאל לך כזה? ראיתי שיש אופציה שלא הבנתי. לא צריך, מספיק. שאני יכול להוריד את רשימת השירים והבתים שלי בספוטיפיי ל-MP3. כן, אבל אתה, לא, יש, אבל לא על מכשיר אחר. אם אני רוצה לך טלפון. לא בטלפון. במחשב. מה? במחשב עצמו. כן, כן. אתה נכנס, איך קראו לזה? אבל זה ישר איך? אל תעשה לי תנועות, שחדות בגלל זה. מה רוצה אני? אתה יודע. אז מה עם כל החבר'ה שלך? כולם בסדר? כולם בריאים שלמים? כן, כולם בסדר, מחוסנים. מה עם הביצה כאן? הילדים של קרן כבר קיבלו את השני. כן. הילדים שלי של ילדים לא קיבלו שלישי, נכון? רק שלושה. עוד לא. למה? עושים גם את השלישי. עושים, אבל עוד לא, אתה לא יהיה מתי. תארים מתי הם עשו, צריך לה... פעם היה אחר כך, חמישה חודשים, עכשיו ארבעה. עידו עשה. כן, את השלישי. מה אני עשיתי? חיסון שלישי, נכון? כן. גם... עדן למשל לא עשתה, היא עשתה רק שניים. כן, עדן נזמן, מתי אמרת עדן צריכה לעשות? סוף החודש היא עושה את השלישי. לא עשתה את השלישי. אין בעיה. לא עבר עשתה את השלישי. אין בעיה. זה לא שספוטיפיי. אבל מי עושה את הרביעי? כל הרביעי אני עושה את זה כולם, אבל כן, עשו הרבה. יש לי תוכנה שעשו. כן, עשו. אז זה, אני צריך לעשות את זה. למה? בשבוע הבא אני אגב נראה. שמתי המון שירים. כמו שהלכתם פעם שעברה לשלישי, הלכתם לרמב"ם. שמתי לב, היה לי זמן שם בתוך הרשימה שלהם שלך. בדיוק, שאהבתי. אז הגעתי שם ב-140 משהו שירים. לגבי ה... וזה כיף. דני בואי. דן דן! אוי, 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 אוי
איפה דן? אה, נזכרתי מה רציתי להראות. מלח לצ'יפל. דנתי! יש לך פה יוטיוב? יש. כן. אני יכול בעצם להיכנס לטלוויזיה שלך? לא, כי היא קויה. שים את המילים שלך מאחור הכיסא. עדן! למה זזתי את המקום? לא, נסתם שמתי את הכוס. שמי פה ליד בור. כי אני ישבתי פה פעם קודמת, אז... אתה תפסת את המקום הרגיל. אתה את הגז. תראה, מה שאני יכול לעשות... אבל אולי יותר נוח להם לשבת פה. נזכרתי מה רציתי. לא בסדר, שבי. הכל טוב. ישבתי, ישבתי. הכל טוב. אני מחובר, אתה במקרה קוראים לך גלאזר? לא. גלאזר זה הווי-פיי שלי. אני מחובר, מה אני עושה? חברת עלי לווי-פיי? כן, בתשלום. חביבי. מונה, יש גם פיצות. 5 יורו לשעה. קלתי מונה. תראה, תראה, שים את זה ליד הדבר. פיצה, וואו. היא בדיוק רצה מה שרוצה פיצה. אה, את רואה? ככה זה הייתי לך. תחתוך. לא, עדן, מה קורה? עדן! תגיד לי, עדן! מה? אם אפשר כזה להדליק את הטלוויזיה, אני יכול להתחיל. תבואי אליי, אני אראה לך מה הביאה לי מדובאי. אתם איתם מגדל. מגדל, כן. צביקה יראה לנו. ככה או שלאותר קטנים? רבי, שם טעם בבעגוניות. חצי. כן, יש. מה את רוצה? הגבדות עם המקום. עוד שנייה אחת, הילדים יבואו ונשאר. כן, נתחיל. דנדי! באופן רשמי. בואי כפרה עלייך, בואי לאכול. יאללה, בואי הפיצה מסמך. רבי, עגבניות. עם הבצק? בצק בטח, אני הכנתי את הבצק. רבי, אף פעם לא קונה, תמיד היא מכינה. לא, לא, לא. תעבדי, תעבדי למטה. יאללה, תשאלי, אני לשבת. אפי, איפה את יושבת? רוצה לשבת פה פוצי? בדיוק, עכשיו אפשר. אני רוצה ליד אח שלה הגדול, מה קרה? תן לה. מה אתה רוצה? עוד שנייה למה. רבי, למה את זה? תעבירי להם. החצילים יש בצד שלך. הנה, יש פה חצילים, צביקה. יש שם פיתה מלאה ופיתה רגילה. אני לא יודעת מה זה עדיפים. לא, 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 פיתה. פיתה בכלל לא, גם מלאה לא? לא, לא, אני לא רוצה. אז רוצה פיצה? זה מלאה, צביקה. כן? רוח אדמה. זה עם פסע וקצת גבינות למעלה. כולם זה עם גבינות. תדע עכשיו גם מה? זה עם... לא, איפה המצל אבל? אני לא רוצה צל אצלי, נצבור. אה, אני לא רוצה שבת לי. אתה מוכיר לך. יש לך פה את הסלייסר של הביצים. יש לך סלייסר לביצים אם אתה רוצה לידך. מי רוצה ביצה? לא, תעביר לנו... רגע, פיתה. איזה פיתה אתה רוצה? לא משנה, זה טוב. אמא, פסטו? נועלה. עדן, איך הפסטו? יד לא אחלה. נועלה, קחי סביב שם פיתה לאבא. לא, אפרק שפוחי אדמה לא לקחת. סבו. סבו, מאמי. סבו. קחי, טעים. שרן, אבו אתם. צריך זה, את הסלייסר. תביאי לה. לא, תעביר את הסלייסר. הנה. של הביצים? חומוס, אתם לא רוצים? חבר'ה. איפה התחינה, נו, עדן שלכן? המילה, תביאי עכשיו. אמא, אתה יכולה לחתוך את חצי פיתה? יש שם פיתה. יש פה פיתות, מאמי. יש פה, לא. בטח. יש מלא פיתות. יש פיתות. צביקה, אתם רוצים את החומוס? תביא קצת. עידו, תעביר להם את החומוס. סתם בכך. זה רבקה גם, תחליא חומוס. יש גם חומוס. חומוס, יש את המלגן בבטן, לא בטוח. תביא לי. עידו, תעביר את הסלייסר. יש פה מוד. אפרים, אתה רוצה חומוס? אפרים. לא. יש פה תחינה. יש פה חצילים, לא צריך להעביר. יש פה חצילים. יש פה חצילים. ויש עכשיו הכישויים אם אתה רוצה. אפרים, בצל ירוק? כן. יש פה בצל, לקחתם את הבצל שהכנו? איפה הוא? אצל עידו גנב אותו. הבצל ירוק. תעביר לאפרים. רבי, שמו פה, אני לא יודע מה אתם רוצים. זהו, אוקיי. עדן, איך הפסטו? קישואים יש לכם שם, חבר'ה? יש גם פלפל חריף. תעביר לי איזה קישור אחד או שתיים או שלוש. פלפל חריף. תגיד לי איך יצא לי, למי שאוהב. טוב? תאמין, אבל במשך כן שמתם גם את גבינה. מה? לא שמנו כלום גבינה. זה נועה שמה. לא, אבל הפיצה שאני אוכלתי. תורידי, גם אני לא רצים. שימה לכם, סליחה, ממי.
אבל טעים. מה רוצה, מאמי, מה? יש שם את התפוחים. ריסקה בצל התפוחים, מה שהיא יופה. לא. בצל חי לא. ניקי. אם הוא לא מתוך בת, היא לא אוכלת. פטרוזילי. איפה פטרוזילי? אה, הנה. ראיתי אותה. יש גם, יש מטבוח פה שהכנתי, והכנתי גם סלט ירקות פשוט, מציתי ממבה, קצוץ רפה. קצת יש לי בעיה היום. קצת. מישהי בנועה. חיים. חריף. פלפלים חריפים. איך יצא הפיצה בנות? מאוד טעים. לא. עכשיו הצק נהדר. משהו. מה אתה רוצה, מאמי? טוב, תיאבון לכולם. תיאבון. אתה מצלם אותם אוכלים בצורה כזאת? כן. הכי טוב. אבל הוא מצלם רק אותנו, לא מצלם אתכם. הכי טוב, תיאבי. לא, הוא מצלם אותם. מסביב. אני רואה רק אותם. אני מציע את כולם לאכול עם פסע גור. אבא לקחת מהבצל? כן, בטח. שדרקתי אותו, אני מוסיפה לו סומק. מוסיף לו חמיצות. דודי, לא לנו למפיות אחר כך. את לא רוצה כבר יש לך מבא, נכון? לא, זה יותר טוב. גם זה על חופלי. אבל לכם נכון שיכולה לאכול, טעים החומוס נמצא. לא, אבל לא יותר מדי חומוס, בדרך כלל עושה אצלנו בבן תנגל. באמת? שנייה. ממה, ממה. נכנסתי קצת. רגע, רגע. אופה. אם את רוצה, יש לי, אני לא קשור לזה, אבל יש לי מרק בצל. שהכנתי על זה. אה, את רוצה מרק בצל? יש גם מרק כתום. לא, כתום זה כבד יהיה לה. כי זה עם שומנת, אבל יצא לי מרק בצל. ויש לי סתם סרמנית, מול העניין שלך. מי יקוש יפה? ואין לי את הבצל. מה רצית לקחת לכם? חצי לא רוצה, נכון? גם הייתי רוצה, אבל... גם חצי לעשה לך איזה חושב? היא לא יודעת. תנסי. תוצא אחד תוכלי אפילו, אחד קטן. את רוצה פי, את לא אוכלת פיתה. מה שהיא רוצה. קישויים יש. רוצה שאני אדבר קרקרים או משהו? כפרה, אני מדורית לך. נשמה יפה. בסדר, מה? זיתים. כן, עם תירס. כן, עדן נורד בפירס. את רוצה? לא. תיק הזה, קצת ירק את הגבינות מזה. ממש כל הזמן. שמת את זה גם גבינת עדים? אני לא אוהבת גבינת עדים. למה זאת? לא חייבת. אני רוצה אוכל. לא, תעביר את הגבינות. יש רוצה סלט חי? יש פה גם טחינה אם אתם רוצים שעדן יחינה, אם בא לכם להוסיף, וגם מבוכה שאני הכנתי. פיתה, אתה רוצה את טחינה? לא. זה מספיק לך שקצה את הלדות? לא. יש פה עוד פיתו. מה את רוצה בפנים? אבא, אם דחת לך חצי לשמור את החצי השני. הנה, יש פה מאמי. אה, התפרטתי. חשבתי שהארנק שלי נופל. קרה. היא רוצה אוכל. היא רוצה אוכל, כן. לא. אין מה לתת לך, אין מה. היא באה לכל אחד. כן. בבקשה. היא נושא את מזלה אצל כולם. סליחה.
אה, יפה. אם אתה אוכל חומוס עידו. אה? תאכל חומוס. מה, אתה חסם לי גם? תודה. יופי, מה, אני תאכל, יש לך, בשביל זה הבאתי גדול, אני יודעת שאתה אוהב אותו חומוס. את הפלפלים. כן, חומוס של החיים. לא, אני לא שרפתי אותם. השתמשתי בפלפל, השושקה היבשים נתנה לי. אה. הארוכים. אה. אין פה ביקוש לקישואים? מה קורה פה בקישואים? אתה צריך קישואים, קליקה. אה, אמא. לא מבינה, עכשיו אם אנחנו רוצים אג'נדה, יש לי הנחה שם. גם סירי וגם אילון עובדים שם עכשיו, יש לנו 50% הנחה, חצי קילו, קילו. להם? כן. להם? נו, והם יכולים להביא לי. היום כנראה אנחנו, אני לא יודע איך אנחנו נוכל. גלידה בקור הזה, בגשם? לא, אל תוכל גלידה. אני רוצה גלידה. גלידו. כן, אבא. תגיד לסבא שלך של בדיוק. לא בשבילך, זה בשבילי. יש גם סלט חיים שאתה רוצה. את לא רוצה סלט? אני אסיים, אני אביא לך גם. סלט עגבניות, את לא רוצה? לא יודע, עגבניות. זה לא עגבניות, זה... מה עם פטרוזיליה? זה פלפל עם כל מיני ועגבניות. עכשיו אתה יכול לקנות. יש פה מלפפון, עגבנייה, פלפל צהוב ופלפל כתום. אופה. עשיתי סלט פשוט כזה. למה? זה סלט אחרי הורש כישורים מטוגנים. את רוצה להצמיד קצת מרק בצד? אולי קצת מרק. אם אפשר רק מים חמים. בטח. אל תוסיף לך עוד... לא, לא, זה בסדר. עשה לך פיטה. תודה. לא, הייתי רוצה. כן. אכלתי פיטה. אבא, תעביר לי את זה. מה עם הפטרוזיליה? אכלתי גם חצי... רבי, אולי עוד פטרוזיליה צריך. אני אביא, יש עוד פטרוזיליה. כן, כן, אימא. אפרים, אתה רוצה עוד תפוחי אדמה? תודה. אתה לא רוצה לנהל? הבן שלך לגמרי עיראקי. כן, הם אוהבים. פטרוזיליה לא יכולה לחיות. אני אוכלת אותה כמו... זה גם מאוד בריא. גם אני אוכלת. אני מת, אנחנו מכירים, זה מאוד בריא הפטרוזיליה. And that's all, folks.